עברו 5 שנים מאז העונה השנייה, 8 שנים מאז העונה הראשונה. תהיו סלחנים, בואו ננסה. דפקטה, זה נאמר הרבה על קיבה. דפקטה? דפוק, דפוק. דפוק, בחור כזה לא יוצלח. בבקשה, לא יוצלח. שכחתי קצת את דפקטה, זה נהדר. הלך למכור בייגלך. מה שאלתם? זה כאילו שחפש את החברים שלו. מה זה הלך למכור בייגלך? נפטר. מת. הלך להביא, מה שנקרא. הלך לעולמו. או, זה מאוד עצוב, הלך למכור בייגלה. בעצם הלך לעולמו, נפטר. לא שם מסכה, אמר שום דבר, ותפס אותו הקורונה, והלך למכור בייגלה. וכולי. וכולי, וכולי, וכולי. כשנגמר לך הפרטים, או שאתה מחרטט, אז... וכולי, כן. כמו ששולם אומר, בהחלט. במקום כל דבר רגשי, או הדבר החשוב שלא אומרים. אהבת אותה? וכולי. עכשיו אנחנו עושים רעיון וכולי. וכאילו... ועוד ועוד. וכולי, זאת ועוד. זה באמת, כשסיימת את כל מה שאת רוצה להגיד, או אין לך מה להוסיף לזה, וכולי. חסדי השם, חסדי השם, ברוך השם, בעזרת השם, חסדי השם, אנחנו כולנו יודעים. מה זה זה? השלום שלום שלנו כמובן, חסדי השם. האמת שחנינה לא אומרת זה אפילו פעם אחת העונה. אז אני לא מספיק יודע מה זה. חסדי השם, לא, בעזרת השם, תודה לאל, מה שנקרא. חסדי השם. השבח לאל. חסדי השם, זה יופי. זה אני גם אומר לפעמים. זה דברים יפים מאוד. נונו. נונו. מה זה אומר? נונו, נונו. אני באמת, נונו זה... איך אפשר בכלל להגיד את נונו? זה דבר בפני עצמו. אני משתמשת בזה גם ביום-יום. נונו. אומרים שהשפה היידיש, היא מדברת את עצמה. אתה לפעמים רק המבטא ורק האינטונציה כבר אומרות לך. נונו. אז אתה כבר מבין שזה אחד שרוצה שתרד ממנו. נונו. משמשת לכל דבר שאתם צריכים. אמנם שולה מנסה לקחת על המילים האלו בעלות, אבל זה של כל משפחת שטיסל. אז אתה יכול גם שאתה עצבני להגיד מישהו, נונו, או נונו, כשאין לך מה להגיד, או אם יש לך תשובה חיובית, נונו. רשועים ארורים, אני לא צריך להרחיב על זה, אני חושב שקיבלתם איזה מספיק בעונה הקודמת. רשועים ארורים, זה נוחם. זה של ססון. רשעים ארורים, נוחם היקר, ססון גבאי. זה ליטרלי מה שזה, לא, זה כשרוצים להגיד איזה מילת גנאי על מישהו. הוא אומר את זה על הרבה, אני חושב, צריך לשאול אותו, אבל על החילוינים. הגויים. כולם. כולם, בעיקר הציונים. חילונים וכל מיני אופוזיציה. אני לא יודע אם יש את הביטוי הזה באמת ביידיש, אבל זה אור אלון ואינדורסקי הכניסו אותו, ובעונה הקודמת היה לו, הוא כיכב נורד, הרשועים ארורים. פה אם הוא פחות קיים, אז התעקשתי להכניס אותו באיזה 2 מקומות, שיהיה אזכור של הרשועים ארורים שאני כל כך אוהב להגיד.